לא עובד, זה בתורה. תגידי מה, את באמת לא יודעת את התשובה? התשובה. התשובה פשוטה. אם כשאת קמה בבוקר, יש לך את כל הרצונות שלך, ואת חושבת שהם מחויבים, אז אם את שומעת בום, זה בעצם אומר לך, תקשיבי, מה, הרי למה את מפחדת מהבום? למה את מפחדת מהבום? כי מה הבום מייצג? בום מייצג לך אסוציאציה למשהו שיכול לקרות לך רע. למה את מפחדת ששמעת בום? כי בום מזכיר לך אסון, פיגוע, רצח, ירי, מוות, הרג, אובדן, רעידת אדמה. יפה. עכשיו, מה האמת? האם יכול להיות שהפיצוץ הזה זה טיל שעומד להתפוצץ עלייך? יכול להיות. הכל אפשרי, לא? יפה. אז מה שיכולתי לעשות זה להגיד לך, תקשיבי, לכי לחלון ותראי שזה רק ילדים שמפוצצים לפצים. בסדר? שזה עוד יותר גרוע מבחינתי. מה? שזה עוד יותר גרוע מבחינתי. למה? כי זה פיצוץ, מה זה משנה אם זה טיל או לא טיל? זה פיצוץ. תראי, מה האמת? מה האמת? שכשאת הולכת ב... לא, לא, מה האמת? שזה יכול לפגוע בך או לא? זאת השאלה. אני יודעת באופן לוגי שזה לא פוגע בי. זה לא משנה, זה אסוציאציה. לא, את יודעת שזה לא פוגע בך, אבל זה מזכיר לך את האופציה שיפגע בך. נו. אז מה הדרך להתמודד עם זה? רק על ידי... אבל זה כאילו... תקשיבי, יש פה שתי תשובות אפשריות. תשובה אחת אומרת, תביני בשכל שזה לא באמת יכול לפגוע בך, ולמרות שאת מפחדת מהמוות, את לא הולכת למות מחר. זה תשובה אחת. תשובה שנייה אומרת, כן, אבל זה לא עוזר לי, אבל אני... זה לא עוזר לי. תשובה, את צריכה לא בזמן אמת להגיד לא אכפת לי, לא אכפת לי מהפיצוצים, להגיד גם אם זה מזכיר לי את זה שיכול לקרות לי אסון, לא אכפת לי מהאסון עצמו. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאת שומעת נפצים, מה באמת מפחיד אותך? אני לא יודעת, אני פשוט מתחילה. את תמיד מתחילה בלא יודעת, נכון? אבל זה פעם למה. אוקיי, שזה נרגיש רע, שזה... לא, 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 אסוציאטיבית. נגיד, מה זה מזכיר לך פיצוץ? נראה, מסיבת הפתעה. לא, זה לא מקשר אותי לשום דבר. בלונים, זה קוקדינור. כן, בלונים, אני יודעת, אבל זה לא מקשר אותי לשום... אז אנחנו נשמח אותך. לשום סיטואציה שהייתה. אני אתן לך דוגמה. אם נגיד, היו עושים לך מסיבת הפתעה עם בלונים. רגע, נניח. היו עושים את זה 100 פעם רצוף, ואז היית שמעת פיצוץ, ישר היית חושבת, מסיבת הפתעה. אבל מאחר שכל פעמים האחרונות ששמעת פיצוץ, זה היה אותו תאונת דרכים, או איזה מישהו נפל, או מישהו מת, או זה, אז זה מזכיר לך דברים רעים. באמת או באמת? אז מה זה מזכיר לך פיצוץ? אני, כל הפיצוצים שאני, לא, כל הפיצוצים שלי שאני זוכרת שיש לי את הפחד, זה לכאורה אירועים מאוד שמחים. זה מהולדת. את מפחדת מאירועים שמחים? אז מה, אבל אתה מאיפה הבאת את כל זה? זה לא... אז אני שואל שאלה. אני לא יודעת למה זה קשור. עכשיו לוקחים נפץ, מדליקים, מפוצצים פה, זה מפחיד אותך? כן. למה? לא יודעת. אוקיי, את רוצה לדעת? אוקיי, אז תחשבי, זה מזכיר לזה, אוקיי, בואי ננתח. אני חושב שמזכיר לי משהו. בואי ננתח, תקשיבי. שומעת הרעש הזה? מפחיד אותך? לא. בכלל לא? לא, זה לא חזק. אתה חושב מפחיד אותי. מפר את השגרה. אה? רגע, תקשיבי. מה ההבדל בין הרעש הזה? ווליום. רק ווליום? ואם היו עושה במוזיקה חזקה, זה גם מפחיד אותך? לא. ואם היו מפעילים שקט מאוד חזק, זה מפחיד אותך? נגיד שהוא עושה מוזיקה של שקט מאוד חזק. נגיד מוזיקה של ציפורים מצייצות חזק, מה מפחיד אותך? לא, כי זה משהו אחר. יפה, זה לא רק ווליום, זה גם הצליל עצמו, נכון? כן, צלילים יפה. חזקים ונקוטעים. יפה, עכשיו אתה זוכר מה שדיברנו על צלילים? אדוני, אתה זוכר מה שדיברנו על צלילים? הוא יפה. הוא מפחיל לו לשחק עכשיו. יפה, יפה, תסביר למה הסברנו על צלילים. תסביר למה הסברנו על צלילים. צליל, כל הרעיון בו זה ש... יש לו חלקים שהם מרגיעים ויש לו חלקים שהם גורמים לך להתבנות. והשילוב שלהם... כמו אנשים. ולפי מה זה עובד? לפי למה הדבר אחד מרגיע אותך ודבר שני מלחיץ אותך? מה לא אומר לך הצליל? מה דיברנו? הצליל. לפי מה? שזה מזכיר לך אבל. כן. צלילים מתחברים אצלך לעשות לאירועים נגיד. רק צלילים, גם ריחות. לא, בסדר, אנחנו עכשיו מדברים על צלילים. עכשיו תראה, אם עושים ככה... זה לא מפחיד אותך, אם יש משהו, זה לא מפחיד אותך, אבל אם נגיד יש איזה בום, מפחיד אותך. עכשיו, מה שמפחיד אותך זה לא הווליום, מה שמפחיד אותך זה ההקשרים שאת נזכרת בהם כשאת שומעת את הבום הזה, נכון? יפה, אז בואי תגידי לי, מה מזכיר לך רע של הבום? לא יודע.
אין לך שום זיכרונות. זה מדהים, אתה חושב שאני יכולה להעלות את זה מהאוף ככה? אני לא אומר שתגידי לי כן, זה מזכיר לי שהייתי בגיל 5, הלכתי ברחוב, לא, לא כזה. אני לא פסיכולוג. זה... תקשיבי, אני לא פסיכולוג, אל תתני לי פה סיפורים. תני דברים מגנים. אולי פשוט המחשבה שזה מסוכן. כן, זה כאילו, זה מין... מה מסוכן? למה שזה יהיה מסוכן? זה סתם צליל. אולי יש למחשבה שזה מסוכן? שקשורה לה... זה משהו שהוא קשור אצלי ל... בום נתפס כסכנה. כן. למה, למה? מה קשור בום לסכנה? אוקיי, את רוצה? תקשיבי, בבוקר תקומי, תגידי בום, זה לא סכנה. תגידי זה מאה פעמים ולא צפתי. מה, סתם את חושבת, האם את חושבת שאת סתם חושבת שבום זה סכנה? או שיש משהו אחר מאחורה? אם זה סתם, אז מה הבעיה? אני אומר לך, אני אגלה לך סוד, בום, זה לא סכנה. זה ברור שזה לא, שזה משהו מעבר, למרות שהייתי רוצה לחשוב שזה סתם, כי אז הייתי יכולה לפתור את זה ביותר. כי אם זה הסתם, היית אומרת, אוקיי, זה סתם, זה לא אומר כלום, יאללה, תקדם קדימה. יפה, אז בואי ננסה להבין, מה יכול להיות שהבום הזה, למה בום נותן לך תחושה של סכנה? זה מין תחושה של חוסר אונים אולי? לא, בגלל שזה מזכיר לך סכנה, לכן זה נותן לך חוסר אונים. כן. אבל למה שזה יהיה סכנה וחוסר אונים? איפה שמעת רעשים דומים לרעש הזה? בחייך. סרטים אוניברסיטה. אה? הנה, נתן לך דוגמה נגיד. גם? בכל... אוקיי, ואם עכשיו את פותחת... מה? כן, בחגים, בסרטים. חגים? באיזה חגים של הבום? אצלכם במגזר יורים? בפורים. כל פורים בשבילי, it's the same nightmare. איך עושים נפצים בפור? איך מפשים את הבום הזה בפורים דרך? חומרי נפץ. מה זה חומרי נפץ? מתי משתמשים בחומרי נפץ? חוץ מפורים. לא הייתי בצבא, לא הייתי בשטחים. מתי עושים בום בפורים? למה מלכתחילה התחילו לעשות בום בפורים? מי יודע? נו? אמר הרשע, לא? נכון, איך התחילו לעשות בום בפורים? כי עשו מחות עם חן זכר המלך, ואז התחילו לעשות עם הרגליים. אמרו, הרגליים זה חלש. בואו נעשה עם הרעשן. אמרו, הרעשן זה חלש, בואו נעשה פיצוצים. זאת אומרת, הם כאילו עושים נפץ כדי לחסל מישהו. עכשיו, אם היה חי, היו מחברים אליו את הנפצים, פוצצים אותו. למה את חושבת שהאמן מת לפני הרבה שנים? העדיף, כבר אמר, עדיף למות שם, אשר שפוצצו אותי פה. אני לא יודעת. זה כמו סרפויטי. ככה החליטו לעשות את הסיפור עם הנפצים. עכשיו אני שואל עוד פעם, בואי תנסי לחשוב בהיגיון. יצאת? לא, כן. אוקיי, בוא נמשיך איתך. למה הנפצים מלחיצים אותך? בגלל אסוציאציה. איזה אסוציאציה? לדוגמה? אסוציאציה של מלחמה, של... מלחמה? היית במלחמה? מה שהרעש מייצג. מה שמייצג לך באותו רגע שאתה שומע אותו. עכשיו אני אומר לך עוד פעם, שזה עניין של התניות במוח. אם נגיד במתי שהיית נולד, כל פעם שהיית שומע בום, היה אחר כך מגיע בצעת הפתעה. אז אם היית מתעורר בלילה ושומע בום, היית אומר, איפה הביצת הפתעה שלי? אבל אתה ראית הרבה סרטי קולנוע. את איתנו? כן. אבל ראית הרבה סרטי קולנוע, הרבה פה, הרבה שם. בדרך כלל בום מגיע מאסונות, בום מגיע מחדשות, במלחמות, בפיצוצים, איזה טראומות. עכשיו, השאלה היא זה, מה יכול בן אדם לעשות? ברגע שהוא שומע בום, נגיד אחד שיש לו הלם קרב. הלם קרב, יש אנשים שסובלים מזה, שהיו במלחמה, וכל פעם שמשנים בום, אפילו דלת נטרקת, הוא לא נרדם בלילות מדלת שנטרקת. מכירה את הסיפורים האלה? אחד במלחמה, הוא אומר, אני שומע את היריות, וחברים שלי מתים נעדי. כל שאר הסיפורים והאגדות. מה לעשות? איך להירדם בלילה בכל זאת? אז מה התשובה? יש את התשובות, מה התשובה? תשובה אחת אומרת... תשובה אחת אומרת, תצמד לאמת. שזה דלת ולא מלחמה. זו תשובה אחת. עכשיו, אם הפתרון הזה עזר לך, להגיד כן, זה רק דלת וזה לא מלחמה, וכל פעם לפני שאתה הולך לישון, תיזכר שאתה פה ולא בקרב וכו' וכו'. אם זה לא עזר לך, צריך ללכת על התרופה היותר חזקה, שאומרת כן, נכון, יכול להיות שאני במלחמה, אבל אתה צריך לשנות את הפחד שלך במלחמה, אתה צריך להגיע למצב שגם אם באמת היית במלחמה והיית שומע את הבום, לא היית מפחד. תבין? אם אתה אומר, מחויב לי שאם אני במלחמה אני אפחד, אז הבום מזכיר לך את המלחמה, אז אתה מפחד. אבל אם אתה תשב עם עצמך, ובמקום לנסות לשכנע את עצמך שהמלחמה כבר קרתה, ועכשיו אנחנו לא במלחמה... לא, לא, בוא נניח שאנחנו במלחמה, ועכשיו אתה שומע את הבום, נחזור לפחד המקורי, ונטפל בו. איך נטפל בו?
דמיין שאתה בתוך המלחמה, בתוך שדה הקרב, עכשיו אתה שומע את הבוי מסביבך. מה אתה מרגיש? פחד, לחץ. למה אתה מרגיש פחד, לחץ, חרדה? כי אני יכול למות. אז למה אתה יכול למות? מה, למות? אז מה אתה יכול למות? אם אתה חופר את זה, אתה אומר, אני לא מפחד, אתה אומר, לא מפחד, אז מבחינתך גם אם יהיה באמצע על הפיצוצים, אתה אומר, מקסימום אני אמות, נגמר הסיפור. אני יודע, זאת הסיבה שאתה אוכל בשר? זה קשור לזה שאתה אוכל בשר? אם זה קשור, זה קשור, כי הכל קשור איכשהו. זאת הסיבה שאתה אוכל בשר? כאילו... השאלה הזאת אם זה קשור, הכל קשור. לא הבנתי מה הקשר, אבל זה קשור. להסביר את הקשר? מה? כן, תסביר לי. לא, אם... אבל מה נדבר על זה בנפרד? לא, לא, כנראה שהתשובה היא לא. לא הבנתי, תסביר, איפה את רואה הקשר בעינייך? כי כאילו אם אתה אוכל בשר, אז אתה לא פוחד להיות הפרה שאוכלים אותה. מבחינתך סבבה להיות הפרה? לא, אני פוחד להיות הפרה שאוכלים אותה. למה אתה אוכל בשר? למה לא? כי אני לא הפרה שאוכלים אותה. לא אכפת לך לפחד, כאילו, אתה לא מוכן... בואי נדבר על זה אחר כך, בנפרד. למה אני אוכל את הפרה? בדיוק מאותה סיבה שאם הפרה הייתה רעבה ואתה יכולה לאכול אותי, אתה אוכלת אותי. זה בדיוק מאותה סיבה, אני אוכל אותה. אבל זה שאלה אחרת. בואו נסביר עוד פעם. בן אדם יש לו טראומה. נכון? טראומה. הלאה. תקשיב, אני איפה אני מביא את התשובות? תקשיב, תקשיב, אני קורא מהטקסט, לפי זה מביא לך את התשובות. עכשיו, התשובות נכתבות לפי השאלה, כאילו התשובה נכתבת, אני מביא לך את התשובה. בכל מקרה, זה עובד ככה. אם יש לך טראומה ממשהו, יש שתי דרכים לטפל בטראומה. אחד, על ידי שאתה אומר, אוקיי, הכלב קשור. נגיד שכלב נשך אותך, דוגמה, כלב נשך אותך, עכשיו כל פעם שעובר כלב ונובח, אתה מפחד. תשובה אחת אומרת, תקשיב, כלב שנשך אותך לא היה קשור, הכלב הזה קשור. זו תשובה אחת. ואם אתה אומר, לא, אבל אני לא יכול, אני נזכר בכלב שנשך אותי, אומרים לך מה הפתרון? הפתרון הוא שאתה צריך להגיע למצב שגם אם עכשיו אתה רואה מולך כלב רץ, רוצה לנשוך אותך, אתה צריך לדעת להתמודד עם הפחד הזה. כי אם לא, אם אתה כל כך מפחד מזה שכלב ינשוך אותך, אז אין איזה פתרון. כל פעם הכלב מזכיר לך את הפחד שלך, מה אתה יכול לעשות? זה פתרון נוסף. עוד תשובה נוספת, הבנו שני הצדדים? מה אתה הבנת אתה? תסביר, תסביר, מה הבנת? נגיד ש... לא, אני אתן לך דוגמה, מישהי אמרה לך לא. נגיד, עכשיו אתה מפחד להתחיל עם מישהי. נגיד, ומישהי שמרה לך שהיא רוצה אותך, ואתה מפחד לדבר איתה, כתמר, אולי לא תרצה אותי, נגיד, מה הפתרון? אחד, להגיד, זו לא אותה אחת, אולי תראה את זה כזאת. שתיים. גם אם תגיד לא, אז מה אכפת? נכון, יפה. ומה הפתרון השלישי? היית עושה קשור, הנה סתם דוגמה יומיומית, פעם קרה לך לא, אתה מפחד. פתרון השלישי להגיד, נכון, אני אמשיך לסבול מהטראומה הזאת, למה? כי בתמורה לזה יש לי יתרונות. הרי למה אני מפחד מהנפצים? בגלל שאני מפחד שיקרה לי זה אסון. מה אני מקבל בתמורה? שהיא משקט. מה זה טוב לי? שחבל על הזמן. כי אם אתה לא מפחד מהנפצים, אז גם שיש שקט, זה לא עושה לך טוב. זה לא מרגש אותך. נראה, בתמורה לזה שאתה מפחד מהנפצים, בתמורה לזה אתה מקבל בונוס, שאם אין נפצים זה מאוד טוב לך. אוקיי, אני מוכן לסבול, אני מוכן להישאר עם הטראומה.